אני מסכים לחלוטין עם הביקורת החריפה של הנשיא טראמפ על ארגון אונר"א. אונר"א הוא ארגון שמנציח את בעיית הפליטים הפלסטינים, והוא גם מנציח את הנרטיב של זכות השיבה כביכול במטרה לחסל את מדינת ישראל. ולכן אונר"א צריך לעבור מן העולם. זהו גוף שהוקם בנפרד לפני 70 שנה רק לפליטים הפלסטינים, בשעה שיש נציבות האום לטיפול בבעיות יתר הפליטים בעולם. וכמובן שהדבר הזה יוצר מצב שיש כבר נינים של פליטים, שאינם פליטים, שמטופלים על ידי אונר"א, ויעברו עוד 70 שנה ויהיו ניני ניני נינים. ולכן את האבסורד הזה צריך להפסיק. אני הצעתי הצעה פשוטה, שאת כספי התמיכה לאונר"א צריך להסב בהדרגה לנציבות האום לפליטים, עם קריטריונים ברורים לתמיכה בפליטות אמיתית ולא בפליטות אפקטיבית, כפי שהדבר קורה היום תחת אונר"א. ואת המדרך הזאת הצעתי גם, הבאתי גם לתשומת ליבה של ארצות הברית. זו הדרך להעביר את אונר"א מן העולם ולטפל בבעיות פליטות אמיתית, במידה שיוותרו כאלה. אני מביא היום לממשלה אישור להקמת צוות שיניע את המהלך להקמת איים מלאכותיים. ישראל היא אחת המדינות הצפופות בעולם. התחזית היא שעד אמצע המאה היא תהיה אולי הצפופה ביותר בעולם. יש לנו חופים שעליהם יש תשתיות חשובות כמו התפלה או תחנות כוח, תשתיות אחרות. מה שההצעה הזאת אמורה לעשות זה להקים ליד חופי ישראל איים מלאכותיים שיקלטו את כל התשתיות הללו, יפנו את החופים ויתנו לנו כמובן עוד שטח. הדבר הזה הוא דבר שאני חושב עליו כבר מהקדנציה הראשונה שלי כראש ממשלה ב-1996. התחלנו אז פרויקט של איים מלאכותיים, והדבר נעצר כתוצאה מהתנגדות של גורמי איכות הסביבה וגם שאלות של התכנות. מה שקרה מאז, ב-20 השנים שחלפו, זה שהטכנולוגיה של איים מלאכותיים השתנתה והתפתחה מאוד, והיא גם התפתחה במובן של היותה ידידותית יותר לענייני הסביבה. אנחנו יכולים לענות גם על שאלת ההיתכנות הפיננסית וגם על ההיתכנות האקולוגית, והדבר הזה הוא בהחלט בהישג ידינו. מדינות אחרות עשו דברים גדולים בעניין הזה, אנחנו לומדים מהם, ולכן הפרויקט הזה הוא פרויקט חזוני, חשוב למדינת ישראל. אני הטלתי את העבודה על פרופסור אבי שמחון, אנחנו מקיימים כבר שורה של דיונים, ובעצם הצעד הראשון להניע את הקמתם של איים מלאכותיים ליד חופי ישראל יעשה היום עם הקמת הצוות. הדבר השלישי כמובן היום זה הסקירה של שר התיירות על מצב התיירות, אני חייב להגיד המצוין בישראל. לפני חודשים אחדים קידמנו יחד את התיירת מרומניה, התיירת ה3 מיליון, נכון? נכון. והיום יש כבר 3.6 מיליון תיירים. כמה ימים, זה נגמר, השנה הזאת נגמרה. טוב, אני מקווה שהשנה הקרובה נעבור תוך כדי השנה את 4 מיליון, וזהו כמובן שיפור חשוב. כל תייר מכניס כסף למדינת ישראל, זה כמו ייצוא, כל דבר. וזה נעשה חלק חשוב כמובן של הכלכלה שלנו, והוא נותן תעסוקה ברמות שונות של האוכלוסייה, מה שהייצוא לא תמיד עושה. ולכן אני רואה את זה חשוב גם מבחינה חברתית, גם מבחינה כלכלית כמובן, גם מבחינת ההסברה ויחסי החוץ שלנו, כי תיירים שמגיעים הנה יוצאים בדרך כלל עם גישה הרבה יותר חיובית למדינת ישראל, מפיצים את דברה בעולם. שר התיירות, בבקשה. תודה. שנת 2017 הייתה נקודת מפנה היסטורית בתיירות הנכנסת לישראל. למעלה מ-3.6 מיליון תיירים שהגיעו לישראל, גידול של 700 אלף תיירים לעומת השנה שעברה, כאשר זו הפעם הראשונה שנחצה אפילו הרף של 3 מיליון תיירים, דבר שלא קרה מעולם. זו תוצאה ישירה של מהפכה כוללת שבוצעה בשנתיים האחרונות, שעיקריה אימוץ מודל שיווקי חדשני, תמרוץ חברות תעופה לפתיחת קווים מיעדים מוטי תיירות נכנסת, ולראשונה עבודה אינטנסיבית עם סוכני התיירות הגדולים בעולם. המהפכה בתיירות תרמה ב-2017 תרומה עצומה למשק,
לראשונה ההכנסות מהתיירות הנכנסת חצו את סף 20 מיליארד השקלים ונוצרו כ-25 אלף מקומות עבודה חדשים. התנופה האדירה בתיירות היא גם תשובה מוחצת גם לתנועת ה-BDS וגם לכל הטענות ראש הממשלה על הבידוד כביכול של ישראל. אני מבקש להודות לך ראש הממשלה על הגיבוי